יום הולדת שמח. 60, גבי אח יקר. בריאות, ימים מלאים בשמחה, והמון רגעים קסומים עם נעמה אשתך האהובה שתמיד לצדך. והמשפחה הנפלאה, יהי רצון שתזכה לשנים רבות וטובות בשלווה אמיתית. לעוד הרבה שנים עם המשפחה האהובה. אוהבים? ריקי וראובן. ברכות. ביי. שיהיה לך המון בריאות. אושר, שמחה. המון בריאות. אני כאן. טוב, שיהיה לך בריאות, אושר, שמחה. אני אוהבת אותך הרבה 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 הרבה, ואני הכי אוהבת אותך בעולם. הכי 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 בטירוף. בטירוף. אתה לא מאמין. אני הכי אוהבת אותך, תראה. יש לי לב שלך. ואתה יודע מה יש לי? אני אוהבת אותך הכי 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 בחיבוק גדול. בוא נעשה חיבוק. וחזל טוב. גבי היקר, מזל טוב, שיהיה לך הרבה אושר, בריאות, שמחה, שלום בית אמיתי, הצלחה, נחת מהילדים, מהנכדים, כן ירבו בעזרת השם, שרק תהנה ותבלה ושיהיה לך הרבה הרבה טוב בחיים. מאחלת לך את כל הטוב, אוהבת אותך, מזל טוב. לאבא היקר, המון מזל טוב, בריאות, אושר, שמחה לרגע להגיעך לגיל 60. אני רוצה לאחל לך כל טוב שבעולם, שמחה, נחת, שלווה, נחת מהילדים, מהנכדים, אוהבים אותך המון. שבת גבי, שאוהב אותך, ככה. לאחי היקר גבי, מאחלת לך מזל טוב ליום הולדתך, הרבה בריאות, אושר, תמשיך להיות מאושר, שיהיה לך נחת מהאישה, מהילדים, מהנכדים ומהכלות. שלום לאבא ולסבא גבי היקר. אנחנו רוצים לאחל לך המון המון מזל טוב לרגע גיל יום הולדת ה-60. 60 כ-30. אוהבים אותך המון. אתה אחלה של אבא. ליברל, עוזר תמיד, רתום, קשוב, חכם, מלמד, לא מוותר לנו. אנחנו אוהבים אותך מאוד. גם פה אוהב אותך, אתה סבא מקסים, סבא עוזר, סבא פעיל. שתמיד תהיה בריא ותמשיך להיות איך שאתה. אוהבים אותך המון. לבעלי היקר. בעלי היקר, רוצה לאחל לך בריאות, אושר, הצלחה, נחת, שפע, שלום בית, פרנסה. 60 הוא גיל נפלא בו מתגלה עולם מלא וחדש שנפתח. זה זמן המתאים להיזכר בשעות היפות שחלפו ולצפות לשעות היפות הבאות. החיים הם מה שאנו עושים מהם, בחיים הם עליות וירידות, למרות זאת תמיד תמכת, עודדת והמשכת הלאה. בין 60 לזקנה נכתב במסכת אבות, אבל הזמנים השתנו ובין 60 כבר אינו זקן. יצחק אבינו נולד כאשר היה בן 100, ושרה ממנו בת 90. המספר 60 בתנ"ך מסמל חוזק, ובספר דברים נכתב 60 עיר חומה גבוהה דלתיים ובריח. בשיר השירים כתוב, הנה מיתתו של שלמה 60 גיבורים סביב לה מגיבורי ישראל. כמו שנכתב, אם הגיעך לגיל 60 שתקרין חוזק על כל הסובבים אותך, שתחזק אבל גם תהיה חזק בעצמך. מאחלת לך מכל הלב ימים של אור ואהבה, לצפות לעתיד בתקווה ובלא חשש כלל, למצוא נתיבים חדשים מספקים ומענים, שהרי המחצית הטובה של החיים עוד לפניך. שתזכה לרוגע, שלווה, אושר, ליהנות מרגעים קטנים וגדולים, מחממי לב, לנחת מהילדים, הנכדים וכל המשפחה, והכל בבריאות טובה. תסתכל על העתיד בתקווה ובאופטימיות. שוב אאחל לך בריאות איתנה, אושר, שמחה, אור ואהבה. מאחלת אשתך אוהבת. אבא, אני פוחד ליפול, אני תלוי בין ארץ לשמיים, כי אל מטיב אתה בחסדך, אני לבד, אני צריך אותך. אבא, אני בונה תיבה לפני שהמבול הזה יגיע וישטוף את כל התאבות.
שיזמן אליי זוגות אבא תתקן אותי, הנשמה הזו קרועה לשניים, אני עומד אבל חייב לזוז, תאיר אותי באור גנוז. אבא אני חייב אותך, מבארי יבשו המים, בצימוני אל האמת, בין מה שחי למה שמת. ואם החושך יכה בי, יש לי ירח קטן בחלון, לתת לי קצת אור, יש ילד שמסתכל בי, אולי זה אני שפוחד לישון, כשהבוקר יגיע אתחיל שוב לחלום. אבא זה חונק אותי, והשנאת חינם הזו קשה לי, לא אל תקשיח לבבות, אל מטיב אתה עם הבריות, יש בי זעקה גדולה, והיא תגיע גם עד השמיים. אבא כי עוזר הזמן, כוון אותי כוון מכאן. ואם החושך יכה בי, יש לי ירח קטן בחלון, לתת לי קצת אור, יש ילד שמסתכל בי, אולי זה אני שפוחד לישון, שהבוקר יגיע אתחיל שוב לחלום. יש לי ירח קטן בחלון, שנותן לי קצת אור, יש ילד שמסתכל בי, אולי זה אני שפוחד לישון, כשהבוקר יגיע אתחיל שוב לחלום. شبال ناقر لجي متامر صوناتن صام لجين يم لجي تقابو يلونال يتسكلون من يورد لنال نانو نانو نيه نانو نانو نيه كانتالي قداي نانو نانو نيه نانو نانو نيه كانتالي قداي ממעמקים קראתי אלייך, בואי אליי בשובך יחזור שוב האור בעיניי, לא גמור לא עוזב המגע בידייך, שיבוא ויעיר למשמע כל צחוקך. ננו ננו ניה ננו ננו ניה קנצלי גודאי ננו ננו ניה ננו ננו ניה קנצלי גודאי ממעמקים קראתי אלייך, בואי אליי מול ירח מאיר דרכך שוב אליי, נפרסו ונמסו מול מגע של ידייך, באוזנייך לוחש שואל מי זה קורא לך הלילה, הקשיבי מי שר בקול אלייך אל חלומך.